עוד ניסיון עכשיו של לילד מרחוב, מנקומחתי לוקח את הכדור החוזר, פולמן, לילד עוד ניסיון של מנקום מרחוב, יש כדור חוזר מתחת השאר, הנה ניסה בזה, לילד זה מה שאתה אומר לפניני, למי שלא הבין למי הכוונה. התכוונתי לפניני. יפה! איזה חור שמה. אנרי, בילבו, קולמן. סיני שם לוחץ את שרון, לא יכול לעשות עם זה שום דבר. אנרי, שש שניות, חמש שניות, ארבע, לוקח שלושה על פניני, ודופק אותה. שתי נקודות. שתי נקודות. תרוץ, תרוצו, זה עובד לנו. אם לא, ננסה להוציא לפועל את הפיק אנד רול שלנו בהתקפה. בהתקפה בגצקיץ רוצה להפעיל יותר את מייק צירבס ושהכדור יעבור דרך הידיים של רב. תודה, הנרי מנסה את זה וקולע. זו שלושה כשרה, אפשר להסתלבט והכל. אבל תשמע, ראינו ושידרנו שנה שעברה את האיש הזה וראינו להזיג נקודות. קולמן עכשיו. הנרי. מילבון, על רד, לוקח עליו את הזריקה ומחטיא. כדור חוזר אילת מול שני צהובים, הנרי מתרומם ריבאונד. הנרי הולך קדימה, מילבון כבר בצבע, קולמן פותח. זהו הנרי, מרים את זה. למה אחרי אחד, כל פיק אנד רול. תסתכל איפה הוא עומד, תסתכל, וופ. על מי הוא שומר בדיוק? דנקן פנים, הוא שומר על אוויר. עוד פעם מול... יאללה. בואנה, הם תומכים בהגנה. הנרי. מדויק. כל התקפה צד. כל התקפה צד. גאוד לו שתי שניות. שנייה לזרוק. אלכסנדר. מחטיא. הנרי כדור חוזר. פליז, פליז, תשרוק גם בשבילנו פעם משהו. הנרי משאיר את הכדור הזה. מילבון מרחוק. בום! שלושה. על ההחלטה לתת 14. הנרי. שתי שניות, חמש לזרוק. הנה ההוצאה. שתי שניות, שנייה, זריקה לשלוש, והכדור הזה נכנס. פעם אחת הוא עשה... הצליח למשוך חברה מבנקו. בקנר! אף אחד לא קופץ איתו. הלו, זה כבר לא צחוק. זה כבר לא צחוק. אם מכבי מנצחת היום, זה רק מקל. קנה את מקומו בחמישייה למדריד. לא יודע, אבל הוא צריך לשחק. הנרי, מדויק. מה, אילת נראית פשוט יותר טוב בדקות האלה? אילת כל התקפה. על ההתקפה. גאודלוק שומר עליו, בקנר חוסם לו. הנרי, הנה הוצאת הכדור, זריקה חופשית. הוא מדויקת, אילת רוקדת על המגרש. ובקס כיס. הייתה לו על הכתף, חשב שיכניסו אותו, אבל הם מחליטים בחמש ורבע דקות נשאר עם רד עם ארבע עבירות שלו. לא מחזירים את צירבס. הנרי מנסה מרחוק. תגיד, מה זה הזריקות החופשיות האלה? מה זה זריקה חופשית כזאת? שמונה. ידי מתפלא מנימץ לשבת, הוא עומד מאחורי הספסל של מכבי. בלחץ. עוד מיסמן. בקנר אוחיון. וגם זה נכנס, הכל הולך לאילת. לן ארון, גאודלוק לשלוש, בחוץ. וזהו, הפועל פתח לאילת. מנצחת את מכבי תל אביב, 94-86. הניצחון על דרושה פקה, כך מסתבר, לא בישר שום דבר. לא על סוף המשבר, לא על תחילתה של דרך חדשה. מכבי תל אביב.